אז כמו שאנחנו... בבקשה. כמו שאנחנו אומרים, עשו אותו ב-1586, יש צד פוש קיימות על הכנף, אז עשו אותו בסן פטרבורסקי מפעל ב-1835, כמו שאנחנו רואים. כל הכנף הזה הוא 5.340 מטר, והחוטה של לפד שלו, כאילו מישהו חמש סיפה, ועכשיו אנחנו רואים את הכדורים שהיא הרגה, כל כדור הזה זה 1 טון.